אקשן! אתה יכול לדבר קצת בקול. וואו. וואי, תקלת אותי עכשיו, רגע. קשה. שאלה מאוד קשה זו. תמיד התעצבנתי כשאנשים לא נתנו תשובה ישירה על זה כששאלתי אותם, אבל זה באמת הופך להיות יותר ויותר מורכב. Made in Manhattan? מפלצות בעם. דוקטור סטרנג'לוב. The Godfather. זה אפוקליפסה עכשיו. השליחות קטלנית. וידאו של הרבי, מלובביץ', מלך המשיח, שליטה. מלך האריות. 5 אצבעות. מהיר ועצבני. מחוברים לחיים. חופשייה מאושרת. טוב, נו מה, אני אהיה מה זה בחורה, אבל כן. אישה יפה. ריקוד מושחת. 10 הדברים שאני הכי שונאת אצלך. אינספשן. אינספשן. בית ספר לירוק. ממזרים חסרי כבוד. דמדומים. ריקויים פור הדרים. ארגו. חיים יפים. חומות של תקווה. יצרים בדם. נאמן לנצח. וחלף עם הרוח. סינמה פרדיס. פורסט גאמפ זה סרט שמאוד מאוד אהבתי לראות. שזה הסרט בעיניי הכי טוב. עלילה חזקה, סרט, מה שנקרא, אקשן כל האורך של הסרט. יש בו כל מה שסרט צריך שיהיה בו. מעניין, הזוי. מרגש. קטלני. יש בו הרבה היבטים אנושיים, למרות שלסרט קוראים מפלצות בעם. כי למרות שהסיפור כזה לא כל כך מעניין, כי זה על מקרא ותלמוד וככה וככה, בכל זאת יצא סרט ממש יפה, וזה ישראלי כזה, זה בכלל. סרט נורא מגניב. ריקוד בסוף, מה אני אעשה? קנה אותי. סקאר ומופסה על הצוק. ואז הוא אומר לו, כשאבא שלו נפל לצוק הזה וכל התיאור הרגו אותו, ירדו לגמור. כשהן עומדות במדרגות כזה, וכאילו עושות איזו התערבות ביניהם וזה, וכאילו יורדות אחת על השנייה, וזה תמיד ממש מזכיר לי אותי ואת אחותי. כל סצנה מסרטים של ספנסר טרייסי וקת'רין הפרן. ואז הקצין הגרמני התחילו לצחוק עליו ואמרו לו הרי הם הולכים למות ממילא. You jump, I jump, remember? הוא בעצם יושב שם ורואה מלא נשיקות מסרטים של פעם, כל הסרטים שהוא קראנו שם בבית הקולנוע. הוציאו לו את המסכה, וכולם החזיקו אותו, והיה כזה רגע מרגש כזה. הסרט הזה התחיל לרוץ, לא ידוע עליו הרבה, הוא הגיע מפסטיבל כאן ב-94. והתחלתי נורא להתעניין בו ובדיבור עליו, והוא הוגבל לגיל 18 ומעלה בארץ. אני הייתי בן 11, ואמא שלי סרבה שאני אראה אותו. וכתגובת נגד הפכתי להיות אובססיבי אליו לחלוטין. זה אומר שהיה לי את הפסקול, זה אומר שמצאתי את התסריט, זה אומר שהיה לי קיר עם תמונות של השחקנים. הפעם הראשונה שראיתי אותו הייתה 2 אני חושב אחר כך. הרגשתי שאני מדבר עם החבר הכי טוב שלי. Mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just tell my champion. יש לי יותר שחקנית אהובה. אפשר? מריל סטריפ? מריל סטריפ. מריל סטריפ, כמובן. מריל סטריפ. מרלו ברנדו. פול ניומן. סטיב מקווין. ג'ורג' קלוני. ג'וני דפ. ברד פיט. לוקי הוא חתיך. חתיך רצח. קניפר לופס. ג'וליה רוברטס. ג'ק בלק. ברוס וויליס. אני אוהב את שון קונרי. אני מת על שון קונרי. מת עליו. קווין ספייסי. אדוארד נורטון. אנג'לינה ג'ולי. בגלל שיקוסי. רוברטו דה נירו. ג'ק ספארו. אני אוהב קולנוע משום החיים שלנו זה קולנוע. ייתן לך תחושה של מציאות. אפשר ללמוד מהם הרבה. כי קודם כל להתנתק. כי לא צריך להפעיל את הראש. כי זה משחרר אותי מלחשוב על כל דבר אחר. כי זה כיף. כי הכי קל להתחבר לזה. כדי לצאת מהעצבנות של יום-יום. זה דרך חיים. קולנוע מבחינתי זה הכל. יש משהו בקולנוע שהוא מין בריחה מהמציאות, מהיום-יום, לתוך מקומות של חופש ושל דמיון ושל יצירתיות. ותמיד קולנוע מלמד משהו על החיים, על אהבה, על מי שאנחנו. כמו קסם. מסתכל על המסך ונכנס לזה. אני אוהב לצחוק, אני אוהב לבכות. כל מה שקולנוע בעצם צריך לעשות. To make us laugh, to make us cry. כל מי שאוהב סיפור, כל מי שאוהב צבע, כל מי שאוהב תמונה, כל מי שאוהב להרגיש משהו. אוהב קולנוע.